אדוני היושב ראש, גברתי השרה, חבריי חברי הכנסת, קודם כל בראשית דבריי אני רוצה לברך את אלפי ועשרות אלפי בחורי ישיבות ולומדי התורה שביום ראשון הקרוב, לאחר חופש מאוד מאוד קצר, ראש חודש אלול, חוזרים לספסל הלימודים, שברקע אנחנו שומעים קיצוץ דרמטי בתקציבי המשפחות, בתקציבי הישיבות, בסגירה אמיתית בחופש דת. עדיין החלוצים האמיתיים שמרימים את הדגל של היהדות במדינת ישראל הם אותם אנשי חיל, גיבורי כוח, שהתנאים מעולם לא היו מבחינתם מדד אם ללמוד או לא ללמוד, אם משפחה תמשיך את האורח חיים שלה, תיקחו את הכסף של המעונות, תכבידו בחשמל, אף אחד לא ישלם מאורח חייו. ואני רוצה לברך אותם, את אותם בחורי הישיבות וילדי התלמודי תורה שחוזרים בראש חודש אלול. אצלנו החופשה מאוד מאוד קצרה, 3 שבועות, ואנחנו חושבים שמבחינתם הם נהנים וזה מספיק, כי כך מקבלים תוכן. מקבלים תוכן לפני שנכנסים לימים נוראים. תמשיכו בדרככם.